עכשיו נושא שדנה כן. מתחברת אליו, מה עושים כשיוצאים לדרך עם החזמר חדש והכוכבת מגלה שהיא בהיריון מתחברת, כוונתי חוץ מעל השיר. כן, מה זה מתחברת? חן אמסלם תככב בקרוב עם החזמר ישראלי מקורי חדש שמבוסס על הסרט המצליח לעבור את הקיר. הסרט של רמה בורשטיין סיפר על בחורה חרטית שמחפשת חתן, וחלק מתהליך העבודה עכשיו דורש גם להבין איך מסתירים את הבטן. אסף גולן הלך להציץ הבוקר לחזרות האחרונות. הוא פגש שם את חן עם הכוכב שלצידה עוז זהבי, שחוזר לשיר, הפעם בלי ספגטי. לא, בלי. ובפנים גלויות, הנה. במרחק כמה שורות באולם, הרקע עדיין קשה לזהות היום שהכוכבת הראשית עוד רגע בחודש חמישי. את אחראית על צלם סטילס, וידאו וסחבלים, החלטתי סחבלים! בקשתי לטשטש היום. אז אני כאילו, בגלל שהיא חרדית, רווקה, מחפשת חתן. חן אמסלם תהפוך בקרוב כל ערב לבחורה חרדית, אחרי שההחלטה להפוך את הסרט אפס ביחסי אנוש למחזמר יצרה שובר קופות ענק. חיפשו בתיאטרון בית לסין איך לשחזר את ההצלחה והלכו על נוסחה דומה, אבל על משהו שונה לגמרי. סרטה של רמה בורשטיין לעבור את הקיר, שהתחרה בפסטיבל ונציה וזכה בשלושה פרסי אופיר. אני מתחתנת בנר שמיני של חנוכה. אבל מי החתן? קטן על השם להמציא לי חתן עד נר שמיני של חנוכה. אמסלם נכנסת למה שהיה תפקיד הפריצה של נועה קולר, מיכל שנמתשת על ידי הערוץ שלה קצת לפני החופה, ומחליטה להשאיר את האולם והתאריך להמשיך בהכנות, כי היא תמצא חתן, לא משנה מה. לא ניסיתי להיכנס לנעליים אחרות, פשוט יש את הנעליים שלי, וזאת המידה שלי. 38.5. אני יודעת שאני לא נועה קולר המושלמת, אני לא משחקת כמוה. ואני משהו אחר, אני מביאה צבע אחר לגמרי לדבר הזה. שנעדר מהחזרה הפתוחה היום היה הבעלה של אמסלם היוצר מאור זגורי, שיושב חולה בבית, אבל מצא דרך לצפות באשתו בחשכת האולם מבלי שתדע, עד שגילינו לה כלומר. כן, אם דלקת רות, אין לו קורונה, יאללה, די, אל תפתחו עיניים. זה לא קורונה, אבל הוא דווקא כן צפה בך. מה? בטח הוא עשה יותר רעש מכולם בקהל. לא יכול לפספס. חמוד, יש לו מזל. על ההצגה אחראי הצוות של אפס ביחסי אנוש, הבמה עידו רוזנברג ואילי בוטנר שהלחין שירים חדשים מאפס, ויש פה גם אחד שמשחזר את התפקיד מהסרט המקורי. תגידי, את על משהו? מה פירוש על משהו? את סחי? את על משהו? מה פירוש? סחית? אתה שואל אם אני על סמים או משהו? או משהו. שמשמור, אני לא פקיעה בעולם הסימום. עוז זהבי שיחק בסרט זמר מצליח שפוגשת בדמותה של אמסלם כשהיא מגיעה לאומן להתפלל לחתן. הם כבר שיחקו יחד בזגור אימפריה וגם במחזמר שיער, וכן שישבה בבית עם קערת ספגטי וראתה הזמר במסכה, הייתה מסתבר מהראשונות לזהות. הייתי בעיניים ישר שזהו, בשניות. אמרתי לו, אתה ספגטי? הוא אומר לי, תגיד לי, מה יש לך? אמרתי לו, אוקיי, זהו. רחמה עליי. ברגע שהיא שאלה אותי פעם אחת, ואז רחמה עליי. אני מכירה את הבן אדם, אני יודעת שהוא יודע לרקוד כולם, הוא לא יודע לרקוד ככה, הוא יודע לרקוד ככה, לגז, כפרה, מפה עד לפה, הוויס, בדיוק אותו דבר. איך הנגלית שלי? חבל על הזמן. אז... language, טירוף. Thank you. עוז עצמו יודע מה זה לבטל חתונה גם בחיים האמיתיים, בקורונה זה קרה לו. הוא והם שני ילדיו, הגר דנון, התארסו לפני שנה וחצי, והחליטו בינתיים להסתפק רק בהחלפת טבעות. ואיפה באמת הטבעת, אם כבר מדברים? עכשיו אני אחזיר את הטבעת, כי עוז רווק. שמתי אותה בכיס, שמנו טבעות. והתחייבנו אחד לשני בתקופת הקורונה, אבל אנחנו צריכים לקבוע תאריך חדש. אם יש איזה אולם... שבאמת מעוניין להציע לנו איזה דיל שאי אפשר לסרב לו. מיכל מתחתנת! על הבמה לצידם יעל אלקנה, שמסכמת שנה מאוד מוצלחת, אבלינה גואל היא האימא,
השחקניות והבמה יודעים שמהחודש הבא, בכל עוד חן תוכל לשחק, מחכה לכולם הרבה עבודה של עזרה והסתרה. עברנו לחורף, מעילים, צעיפים, עד שזה כבר, עד שכבר זה ירחיק ממנה את עוז, ואז בכלל, חוץ מזה, גם שמירת נגיעה, זה גם טוב. נכון. והיא תלך, והיא תעשה את מה שהיא צריכה, והיא תחזור, והיא תיתן בראש. בקטנה, היא תעשה את מה שהיא צריכה. אם את יכולה מתישהו גם לעשות לי כזה, זה גם יהיה בסדר. יעקב, שאנחנו עולים מדרגות, חן, תביא לי את התיק, חן, תביא לי את המייל, זה כבר נהיה כזה, קחי, קחי, אגר, תקחו, תסחרו. או, היא רוקדת, משתוללת, קופצת, ואני אומרת, הילד, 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 כי אני, אתה יודע, אני, זה המבוגר האחראי פה, היא מתנהלת רגיל, כן, אלה החיים, ינו. גם אתה לא מבין איך את דואגת. תמיד, אתמול אמרתי לה, אל תרימי, אל תתרוממי, אם את צריכה יד, תגידי לי, אני ארים אותך. הנס קפה שנשפך לך על הרצפה. הוא התכופף, ירד, ככה, ניקת היטב. זה זכות. אשתי לימדה אותי להיות רגיש לנשים בהיריון. הוא מיילדת. אין מיילדת כזאת בארץ. אם מישהי מחפשת מיילדת או מיילד, או זה אבי. יש... עם הגל החמישי בפתח, כן. הסבה מקצועית, זה כן. דבר חשוב? את פשוט מילדות עושות לך את זה, אבל אני ודנה גילינו פה עכשיו משהו, ממש ידיעה חדשותית. מה, שכחתי מה זה היה נורא ברור שעוז זהבי כן. הוא הספגטי. אבל תמיד כשאת בדיעבד, יודע משהו בדיעבד, נו. זה פשוט, זה ברור לגמרי. ברור, זה היה ברור. כבר גילו? אני ידעתי.